רק אליה. אורי! bitma. אתה כבר בעוצמה. רק התחלנו לשחק. תרגתי לך פעמיים. כן. או, קרס לי. יאללה. יאללה אורי. נו, מתי אני יכול להוציא לך מוקש? מה? זה... אהבת את החיפה? Weapons enabled! סיפור. אני לא מסתכל מה אני עושה. אכפת שאני צועק. וואו! מה זה הפרוקסימיטי מיין הזה? נתנגש בו בסופו של דבר. כלום. אורי, תמיד שלא שחתי את הקפיצה, אז אני כנראה הולך להתנגש בו עכשיו. באמת? כן. כי המכונית המפוצצת שלך? לא שמתי. היא הייתה בדרך. לא שמתי שהם פרוקסימיטי מיין. זה לא שתי לאפים, אורי. אני גם לא אשים פרוקסימיטי מיין. באמת? אתה לא מכין לי עכשיו מלכודת? אני רואה אותך עוצר במקום. לא, זה... זה רמפה, אוי, לא הצלחתי. עשית אובר שם? אוי, זה כן היה פרוקסימיטי מיין. לא עצרתי במקום בשביל זה. לא צ'יטים, בכלל לא. סרפר. איזה מרוץ פרי. תראה אותי אורין יוסף, תראה. תגביר עוד יותר. מעצבן. באמת? אני כבר פרוקסימיטי מיין. ולעשות את העבודה שלו נגד להרוג. סיטי. כאילו די. למה אתה מוכן לבזבז? כדי להרוג אותי. זה פאקינג $20,000 כבר. $20,000. אם זה יהיה הכרחי אני אוכל לעשות את החיים. אוי. טוב, אני פוחד. אוי. המבט הזה הולך ביריב פה. GTA Races. Proximity Minded. אתה עושה את זה חרא. לעשות את המרוץ. בשבילי כן. בשבילי יש לי חרא מרוץ. סטנט. וואו. אתה צריך 5 פעמים פה תעשה אותי. הייתי תסתיקי פה. אוי, יש חסרות. הנה, קח סיפור, יא ביץ'. איבדנו אותו. הוא נעלם. הוא היה כזה נינג'ה? לא, פספסתי בוסט. פעם אני לא אהרוג אתכם. אני אהרוג אתכם. באמת? אם תצליח לעזוב אותי! אוי. אם אני הולך, אתה הולך איתי! אוי לא! פאקינג אל. אומייגאד. לא ראיתי את זה! זה לא פרוקסימיטי מיין. מה? קרמה is a bitch, אורי. אורי, קורמת. ככה אומרים. כאילו קרמדת? ככה? אורי, דפקתי את הקפיצה, אז יש לך כל כך הרבה זמן לעקוף אותי. כן. אלא אם כן אני אשאיר שם סטיגי בום. שזה מה שעשיתי. אני מקווה שלא השארת פרוקסימיטי מיין. מה, אתה לא משתמש בפרוקסימיטי מיינס? לא. באמת? כי בולשיט אס פאקר. אנחנו
מעניין איך זה יהיה בפרסט פרסון. לא בואי לנסות כי אני אפסיק. והנה אורי נופל, כי הוא לא אורי נופל. זה לא נופל הפוך גאון. זה לא טוב. לא, זה לא טוב. יש לך 200 שעות על זה, אבל אתה לא יודע את זה עדיין. לא, אני לא זכרתי את זה, זה כל כך הרבה. זה מפוצץ לך אינסטקים. אומייגאד. כמעט הרגע קצת אינסטקים. שוטר, שלום. הופה אורי, אני מגיע ליריד. אני מארח אותם. לא הגעתי ליריד. אני פספסתי את הקפיצה. באמת? יש לי הזדמנות? פצצתי אותם. וואו! איזה אדיר זה היה עכשיו. וואו, נראה לי אני הולך להצליח את זה. ועוד לא שיתחתי. שראית. כן, כן. וואו, אתה לא מבין איך את זה. לא אורי, אני כבר בסיום. קפצתי מעל המשטרה. סיימתי את המרוץ, אבל על האורי. אני אחכה לך, אני פשוט ינוח פה עם סטיקי בומס. מה? אני לא. בוא נראה מתי אני אפגוש את ההפתעה שלך. וואלד וואלד פליפ. עשתה איתי סטאנט. טוב, אני לא יכול לסיים את המרוץ כי יש טראפיק בדרך אז... אפיק סטאנט. בואו נעשות הרבה פעמים. פצעה מפוצצת! כולם מתים. וואו, הצלחתי את הרמפה, כאילו, ממש טוב. פעם שנה בחיים שלי. אוקיי, אוקיי. אורי, you can do it. You can do it. אורי, you can do it. You can do it, אורי, you can do it. אני רואה איך הצלחת. אני לא מצליח לעשות את פה. אני טוב, ממש... אתה שוטר. אני ממש... אופיסר דאון. אתה... דאון. אתה דאון. אורי, בבקשה תעלה על הרמפה. אתה דאון. אורי, בבקשה תעלה על הרמפה. אתה דאון. בבקשה, פליז. אתה דאון. זהו. אתה אמור לעלות. פליז. אורי. אוקיי.